אל תעשי לו שיחה, במקום תעשי את זה. למה אני אומר את זה? למה לא לעשות שיחה? למה לא לשתף? הרי כל מה שאנחנו אומרים זה שתפי את עצמך, תקשרי את עצמך. למה לא לעשות שיחה ולמה לעשות משהו אחר? שתגידו שהוא נקרא משחקים. על זה אנחנו נדבר היום. אני שרנו, אני מנטור לדייטינג, לזוגיות, ואני עוזר אנשים לחזור לציר הכוח, ומשם נהיה את מערכות היחסים שהן רוצות. אז בואו נדבר רגע. מה זה שיחה? כשאת באה להגיד לו שיחה, את יכולה להגיד ככה. סך הכל הוא לא מספיק רוצה, אני רוצה להגיד לו שהוא לא מספיק רוצה, אני רוצה להגיד לו שאנחנו לא נפגשים מספיק, אני רוצה להגיד לו שהוא לא משקיע מספיק, אני רוצה להבין איפה אני עומדת. נכון, אלה סוגי השיחות שאנחנו מדברים עליהן. מה זה כל השיחות האלה? מה את בעצם אומרת? אני, אין לי בעיה עם שיחה, אם השיחה היא כזאת, אומרת, בוא'נה, הוא לא משקיע, הוא לא רוצה לפגש איתי אף פעם, הוא לא זה, אני בא אליו ואומר, אתה לא רוצה מספיק, עם האקדח, אני לא רוצה מספיק, אני מסיימת איתך. חמוד, זה המצב, יאללה ביי. נאבק, משתגע, אולי ניתן לו צ'אנס נוסף. אבל אם את לא מוכנה להוציא את האקדח, אז מה זאת השיחה? השיחה היא אוסף של תלונות, תחינות, וסוג של איומים שהאקדח לא עומד מאחוריהם. זה לא מביא אף אחד לפעולה. וגם אם הוא בא מפעולה, הוא אומר, כן, וואו, אני חייב את המציפה, כי היא נודניקית. אם מאיפת או שהוא יגיד לך את המשפט הידוע, אולי אני לא באמת בנוי לקשר, אולי אני לא באמת בנוי ליחסים. יכול להיות שזה לא מתאים לזוגיות כזאת. זה לא יעזור, זה לא מה שאת רוצה. מה את רוצה? את רוצה להרגיש שהוא פתאום רוצה יותר. את רוצה לפתור את אחרי הנטישה, את רוצה להרגיש שהוא באמת עכשיו עף עלייך. זה מה שאת רוצה. השיחה לא מביאה לשם. נכון, אני תמיד אומר לתקשר, לתקשר זה מצוין. מה זה? תקשר את עצמי, תגידי, לא נוח לי כרגע, אני הולכת הביתה, לא נעים לי. אני אדבר מחר, לא נוח לי, אני לא מרגישה נוח. אין בעיה, אתה יכול לתקשר איפה שאתה נמצא. וצריך להיזהר משיחות שאתה כאילו מתקשר את עצמך, אבל בעצם אתה רוצה לעשות מניפולציה בשביל לקבל משהו, אתה רוצה להפעיל את השני, אתה רוצה לשנות את השני. זה לא עוזר. מילא אם זה היה עוזר, זה לא פותר. אז תכף אני אגיד מה כן עוזר, אבל זה בטח לא עוזר. לכן צריך להיזהר עם שיחות באיזשהו הנחה של למה אני משתפת מה אני מרגישה? אני מרגישה שאתה לא מספיק קובע איתי. אני מרגישה שאתה רוצה פגישות ספונטניות. בוא תנסה לקבוע איתי מאוד. זה קרוב מאוד להתחנן, זה בן דוד של להתחנן. מה זה? בבקשה, אושר שלי בידיך, אתה לא נותן לי אותו. לא, אושר שלך הוא בידייך, לא בידיו. לכן מה אני אומר? לפעול. זה לא לשחק משחקים, זה לפעול, בן אדם ירח עצמי. הוא פועל. אתה רוצה לקבוע איתי רק ספונטני? אז אין קביעות. אז אין. אז הוא רוצה לקבוע איתך ספונטני, כל פעם שהוא רוצה ספונטני, לא מתאים לך ספונטני, לא מתאים לך, יש לך תוכניות אחרות, ואולי מסתר תוכנית, סתם תוכנית, אני והירח, זה גם תוכנית הכי טובה דרך אגב, או אני והספר שלי, לא מתאים לי ספונטני. זה הכל. אז מה יקרה? בהתחלה לא ניפגש, לא ניפגש כמה ימים, לא ניפגש שבוע, ייקח לו זמן להבין, בהתחלה הוא יגיד, הרווחה, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, לפעמים לא קורה, זה יופי, אבל פתאום הוא ירגיש שמתחיל לאבד אותך. עכשיו, זה לא משחק. כי הוא באמת הולך לאבד אותך, כי לא מתאים לך. אז בהתחלה את צריכה להיות מוכנה שיהיה פחות פגישות, פחות שיחות, פחות הכל, אבל אז הוא יבין שהוא הולך לאבד אותך, וזה יכול לעשות אצלו את המהפך, אבל גם אצלך את המהפך של אני ראויה, אני לא צריכה לבקש להתחנן, לדרוש לתחזק את היחסים. למה אני צריכה להיות במעמד הנמוך הזה? למה אני צריכה כל הזמן להיות זאת שמתאמצת? כי אני מאמינה שאני לא ראויה. אז בוא ננסה לראות מה קורה כשאת מנהגת כמו ראויה. בוא נראה. ראויה, היא לא מתחננת, היא לא עושה שיחות כאלה, יחסנו לאן? אני יודעת מה יחסנו, זיזות, אני הולכת. לא, זה לא זיזות, שיתחנן, בואו נראה. עכשיו, אם הוא לא מתחנן, כלומר, מה זה מתחנן? אם הוא לא נאבק, לא נקרא לזה התחנן, אם הוא לא נאבק, אז מה זה אומר? שהוא באמת לא רוצה, אז אם הוא לא רוצה, באמת אני לא צריכה להיות שם. אז הדברים הם פשוטים. אבל אנחנו בוחרים, במקום לעשות את המהלך המהותי שאנחנו רוצים לעשות, לך תחורה ולהתעסק בענייננו, ואם יבוא יבוא ואם לא יבוא כנראה הוא לא מתאים, אנחנו הולכים ומבקשים מאחר, וכשאנחנו מבקשים זה בעצם אנחנו נותנים לו את כל הכוח. אני מעבירה את הכוח אליו. למה את מעבירה את הכוח אליו? וגם הוא יוצא לו מרוצה מזה, כי הוא אומר, יואי, מתבאסת, אני חייב בכל זאת לפגוש את היום, לא בא לי חברים, בא לי לשחק אתכם פוקר, אבל בכל זאת אני הולך לפגוש את הקימו, אבוא העשר. במקום שיגיד, חברים, אני מת לראות את הבחורה שלי, אני מת לראות, סליחה, פוקר, עם כל הכבוד לפוקר, אני חייב לגעת בה, אני לא יכול, אני לא יכול, לא יכול לנגעתי בקר, אני חייב, אני חייב, אני מרגיש שאני מאבד אותה. כזה, זה מה שאתם רוצות,
שהוא ירגיש שהוא חייב להיות איתך. בשביל זה את צריכה להיות בסנטר שלך, והסנטר זה אומר, אני לא מתחנן ולא מבקש כלום, ומה שלא קורה זה בסדר. לא קורה, אני הולכת אחורה, אתה צריך להתאמץ על הלוח זמנים שלי. ואם הוא לא, אז נוותר עליו, ולא משנה כמה הוא יפה וחתיך ומהמם ומיוחד, וכל הדברים שאנחנו, כל הזהב שאנחנו שמים עליו, כשהוא קצת פחות רוצה, כשאנחנו צובעים אותו בזהב, למרות כל זה, אני מוכן ללכת אחורה, זה יח עצמי, ואני מוכן לוותר, חמוד, אין שום בעיה, אתה לא רוצה כל כך להיפגש איתי, לא מתאים לי, לא מתאים להיות עם מישהו, תודה ולהתראות, יאבק נורא, דברים השתנו, לא יאבק נורא, כנראה הוא לא איש בשבילי, והכל בסדר, אוקיי? אז השיחות צריך לזהר, אני בעד לתקשר, אבל שיחות סתם של לברר איפה אני נמצאת, מה זה איפה אני נמצאת? אני יודעת איפה אני נמצאת. אני כבר החלטתי איפה אני נמצאת, זאת זיזות. לא, זה לא, אני החלטתי לפי התנהלות שלך זיזות ואני פועט בהתאם. תשכנע אותי שזה לא זה, בוא נהיה כדור, תמיד אני אוהב שומרים לגברים. אז מה אני יכול לעשות? תחשוב לבד. תחשוב לבד מה אתה יכול לעשות בשביל שאני ארגיש אחרת. אם לא, אני הולכת, או אני לא מפגשת איתך, או אני לא יודע מה, אני לא. זה הכל, אני לא חייב, אתה לא חייב לעשות כלום. אתה לא חייב לעשות כלום. אני פשוט זזה. זה הכוח, זה ציר הכוח, אוקיי? אז תמיד ציר הכוח זה להגיד, אני מוכן להיות לחזור ללבד שלי, הכל בסדר, בטינדר, בביצת הטינדר, הכל טוב בלבד שלי, בחיים שלי, לא חסר לי כלום, אשמח לזוגיות, לא חסר לי כלום. אז אם זה לא נראה לי, אני תמיד מוכנה ללכת חזרה לאיפה שהייתי לחיים שלי וכדי שיהיה לחיים, ואני הולכת מפול חזרה למקום שהייתי בו, והכל בסדר, אני באה שחרר. כשאין לך באה שחרר, דיברתי על זה בכל הוידאוים שלי, אז הם רצים אחריך. וכשאת נאבקת, נאחזת, ובעצם מאחורי זה האמונה, שאם אני לא בכוח, אם אני לא אדבר איתו, אני אגיד לו, אני אוכיח אותו, אני אתחנן, אני אבקש, אני אגיד, לא יקרה כלום. נסית שיטה אחרת. ותמיד שוב, רק אחד לנוח בתוך הרגע הזה, כי ברגע הזה, הכל בסדר. עכשיו זה בעצם סיפורים שאנחנו מספרים לעצמם, אז בואו נרגיע רגע עם הסיפורים. כשטוב לנו עם עצמנו, אנשים רוצים להיות איתנו. שיהיה לכם יום מקסים.